לכולם, תגידו לי, תתחדש על המראה החדש. הסתברתי. האמת שאשתי סיפרה אותי. טוב חבר'ה, אני רוצה להגיד לכם, לדבר איתכם פה על ממש לזמן ממש קצר, אפילו יכול להיות דקה, אז על זה ש איך לעשות כסף ביוטיוב. לי יש שני ערוצים, אחד זה בין עדי מלחן ובין הבצ'ה, ואני בינתיים בערוץ אחד הגעתי ל-330 מנויים ולאחד עוד לא הגעתי ל-100 מנויים כאן בערוץ הזה. תעשו לי עכשיו מהר מהר סאבסקרייב ונגיע בעזרת השם ל-100,000 סאבסקרייברים. לא משנה, בקיצור, בשביל לעשות כסף ביוטיוב היום זה אומר מונטיזציה, זה אומר לשים פרסומות על הווידאויים שלכם. אתם צריכים שני דברים. פה בצד לימיני זה מספר המנויים שאתם חייבים, 1,000 מנויים, ופה זה מספר השעות ב-12 חודשים האחרונים, ינואר בשנה האחרונה, 4,000 שעות צפייה. אז תתחילה לעבוד על היוטיוב שלכם ותפנקו את תפנקו ממש את הצופים שלכם בתכנים מעניינים, אפילו תעשו להם הגרלות כמו שהרבה יוטיוברים עושים. אני עוד לא עושה, אבל יום אחד אני אגיע לזה אם יהיה לי כסף. אין לי כסף כרגע, אני מרושש, אז בשביל זה אני צריך גם את היוטיוב. אז תודה רבה, ירשמו, תעשו לייק, ובוא נגיע לאיזה 100 לייקים ככה בסרטון הזה, ותירשמו, ובוא נגיע ל-100,000 סאבסקרייברים, כמו שאני אומר. וזהו, עד כאן על נושא הכסף ביוטיוב.